יופי, ובואו נתחיל. טוב, שלום לכולם, ערב טוב, תודה שהצטרפתם, כיף שאתם פה איתנו. מאז ש-ChatGPT פרץ אל העולם שלנו בשנה שעברה, אני חושב שהרבה מאיתנו שואלים את עצמם עד כמה ה-AI הזה יכול בסופו של דבר להחליף אותנו, וכמה רחוק אפשר לקחת אותו. זו שאלה שאני שאלתי את עצמי, זו שאלה שאני שואל את עצמי עד היום. אני ומיכאל בסשן הקרוב ננסה לענות לכם על השאלה הזאת, ולהציג לכם את הדעה שלנו. אז אנחנו נתחיל בלהציג, אני אתחיל בלהציג לכם את הגבולות גזרה של הפלטפורמה הזו לדעתי, ומשם נראה כמה רחוק אפשר לקחת את זה. טוב, אז קודם כל, אנחנו טיפה נשנה את המצגת. טוב, ניתן אחר כך איזושהי כותרת אחרת, וזה פשוט מצגת שעברה איזה כמה שינויים, את הכותרת שלה עדיין לא שיניתי. טוב, אני אשלח לכם את הקישור למצגת בהמשך. אז אני לפני כמה חודשים טובים מצאתי את עצמי שואל את השאלה שהרגע הצגתי בפניכם, עד כמה רחוק אפשר לקחת את האנליזה שלנו באמצעות ChatGPT, מה אפשר לעשות באמצעותו, מה הם בעצם גבולות הגזרה של הכלי הזה בהקשר של הדאטה אנליסיס. אז אני אתאר לכם את מה שאני עשיתי, אני אראה לכם את השלבים שאני בניתי, את האנליזה שאני בניתי, אני אראה לכם את התגובות של ChatGPT לשאלות שאני שאלתי אותו, ואז אנחנו קצת נדבר אני אגיד לכם מה דעתי לגבי כל התהליך הזה. אז יש לכם פה איזשהו טמפלט שאני בניתי, כדי לבנות לי איזושהי אנליזה בצורה, להעביר את ChatGPT את האנליזה בצורה מסודרת. אתם מוזמנים כמובן גם להשתמש בזה אחר כך אם תרצו, ולעשות בזה כרצונכם. אז יש לי כאן פשוט רשימה של שאלות, ואני פשוט עכשיו אעבור איתכם על הרשימה של השאלות האלה אחד אחד, ותראו כאילו לאן הוא לקח אותי. אז מה שעשיתי, השתמשתי באיזשהו דאטאסט, שנקרא HR, כן? זה איזשהו דאטאסט שהוצאתי מתוך קאגל. בגדול, זה דאטאסט, יש לנו זמן, אני יכול רגע להראות לכם אותו, כאילו בואו נסתכל עליו, כדי שתבינו טיפה, כאילו לאן אני חותר בהדגמה הזאת. יש לכם כאן איזשהו דאטאסט של עובדים. בתוך הדאטאסט אתם יכולים לראות נתונים שונים על העובדים, כמו ה-satisfaction level שלהם, ה-last evaluated שלהם, על כמה פרויקטים הם עובדים במקביל, number of hours, average number of hours, time spent in company וכן הלאה. ואחת מהעמודות החשובות פה, בין היתר, זה העמודה הזאת שנקראת left. זאת אומרת, האם בסופו של דבר העובד עזב או לא עזב את החברה. בסדר? אז זה הדאטה שלנו. יש לנו כל מיני מאפיינים שונים שעובד, ואחד מהעמודות שיש לנו שם זה אינדיקציה שאומרת האם בסוף העובד עזב ולא עזב. אז לקחתי את הדאטה-סט הזה, ובשלב הראשון בוא נעשה פה פול סקרין, שתוכלו לראות את זה יפה. ובשלב הראשון אמרתי ל-ChatGPT, בוא פשוט תסביר לי את הסטרקצ'ר של הדאטה שאתה רואה, כן? קח את הדאטה-סט הזה, אני לא מסביר לך עליו כלום, קח אותו בדיוק כמו שאני הסתכלתי עליו, תקרא אותו, תגיד לי מה אתה רואה. וכאן אתם יכולים לראות את התוצרים שלו. אני רק אגיד, כהערת אגב, אתם רואים שיש לכם פה כזה using notable, וגם פה איזושהי מחברת טיפה מוזרה, אז בעבר לא היה ניתן לעשות אנליזות ישירות דרך ChatGPT, לא הייתם יכולים לעשות כמו היום, פשוט upload לפייל, ואז לדאטה אנליסיס בתוך ה-ChatGPT, אז היו כל מיני פלאגים, שאחד מהם פשוט נקרא notable, שדרכו הייתם יכולים לעשות את התהליך הזה. אז הייתם יכולים לפתוח חשבון בפלטפורמה הזו שנקראת notable, ואז להכווין את ChatGPT לדבר איתו, ואז לעשות אנליזה, ובמקביל לראות את הקוד של פייתון רץ. היום זה לא רלוונטי, אתם עושים, את הכל כבר עושים ישירות מתוך ChatGPT. זה כהערת אגב, מה זה הנוטבל הזה שאתם רואים פה ופה. שורה תחתונה, זרקתי לו את הדאטה, וכמו שאתם רואים, הוא יודע מאוד יפה להגיד לי מה זה הדאטה סט,
איזה עמודות יש בו, תשימו לב, הוא גם מסביר לי, כן? הוא גם מסביר לי מה כל עמודה אומרת, וזה מבלי שאני נתתי לו איזושהי אינפורמציה כלשהי. כן, בר לשאלתך מדובר על ChatGPT 4. כן. אני חושב שכל מי שעוסק היום בדאטה אנליסיס, שווה לו מאוד להתחיל לעבוד עם ה-ChatGPT 4 ולהכיר את היכולות שלו. הדברים שאתם יכולים לעשות שם זה שמיים וארץ, תראו את זה במהלך הסשן. אז זה שלב ראשון, אמרתי לו, help me to understand the data set, וכמו שאתם רואים, הוא עשה עבודה מאוד יפה. אז זה תחילת הדרך שלנו. בשלב הבא, הלכתי איתו ממש לפי הטמפלט הזה שאני בניתי, אמרתי לו, אוקיי, יופי, אחלה, אז טענת לי את הקובץ, בואו תעשה לי עכשיו איזשהו comprehensive analysis of the table, אני בעיקר מעוניין ב-summary statistics and key insights that can be derived from the data. ותראו, הוא עושה עבודה מרשימה מאוד, כן? הוא אומר לי, אז הנה, אז אני עברתי לך על הדאטה, the average satisfaction level is ככה וככה, the average last evaluation, employee work on הוא נותן לי מלא, כן, about 14% of employees have the work accident, הוא נותן לכם מלא insights, והכל בלחיצת כפתור, כן? תחשבו כמה זמן אתם חוסכים, רק בשתי השלבים האלה, בסדר? עוד לא בכלל התחלנו באנליזה. רק בשני השלבים המסכנים האלה, של בסך הכל זרקתם לו את הדאטה סט, נתתם לו שתי פרומפטים נורא פשוטים, הוא כבר עושה לכם מלא עבודה. הוא כבר חוסך לכם מלא התעסקות שאתם הייתם צריכים לעשות באופן עצמאי. כן, תחשבו שאם יש לכם עכשיו איזשהו דאטה סט חדש, אתם רוצים לנתח אותו, אז עם ChatGPT אתם פשוט עושים את זה, כאילו אתם, את הגאפ הראשוני של להבין מול מה אתם מתמודדים, אתם יכולים להשלים בצורה מאוד מהירה עם הכלי הזה, שזה מדהים. אבל כמו שאמרתי, זה רק ההתחלה. השלב הבא, אמרתי לו, אוקיי, עכשיו בוא נתחיל לנתח את הדאטה סט. עכשיו, הלכתי איתו רגע צעד אחד אחורה, ואמרתי לו, אין לי שאלת מחקר. בוא תעזור לי לנסח שאלות מחקר על הדאטה סט הזה. כן, הרבה פעמים שאנחנו מעבירים את קורס הדאטה אנליסיס שלנו, אז אנחנו נותנים לסטודנטים שלנו איזשהו דאטה סט, לא נותנים להם איזה שהם שאלות מחקר מסוימות. קחו את הדאטה סט, תחקרו אותו, תביאו משם איזה שאלות מחקר שאתם רוצים. כן, לא הנחיתי אותו אפילו מהם שאלות המחקר, ושימו לב איזה יופי. כן, אז הוא אומר לי, אתה יכול לעשות מחקר בהקשר של ה-employee retention. אתה יכול לעשות אולי גם איזשהו מחקר בהקשר של ה-performance evaluation, אולי ה-satisfaction level, אולי ה-workload analysis, אולי promotion analysis, כן, הוא נותן לכם ממש כיוונים שונים למחקר, תבחרו מה אתם רוצים. כן, אז אנחנו יכולים באמצעותו, כמו שאתם רואים, גם לעשות איזשהו establishing של analysis objectives. יפה. אז אחרי שהוא סיפק לי את שאלות המחקר, אמרתי לו, סבבה, בואו נתמקד ב-employee retention. אז אם אתם זוכרים, הדאטה סט שלנו מכיל כל מיני עמודות, וגם כזה, יש לי שם איזושהי עמודת left, כן, עזב או לא עזב. בואו נחקור את זה. כן, אז אמרתי לו, בוא נחקור את הדאטה סט הזה ביחד, ובוא תעזור לי להגיע לאיזשהם תובנות ממה שאתה רואה מולך. כן, אז אני אמרתי לו, אני בעיקר מתעניין בלעשות איזשהו retention analysis, תעזור לי בשלב הזה לנסח שאלות מחקר שיובילו את המחקר שלי. בסדר? אני לא אמרתי לו פשוט תעשה לי retention analysis, בוא תיתן לי שאלות. כן, שאלות שאני אוכל להיעזר בהן כדי להבין בעצם למה עובדים עוזבים את החברה או נשארים בחברה. ושוב, כן, בדרכו המאוד מנומסת, אבסולוטלי. כן, הוא נותן לכם פה רשימה של שאלות ואומר לכם מה אתם יכולים לעשות ולאיזה כיוונים אתם יכולים לקחת את זה. אז what is the overall employee retention? Is there any specific department with higher or lower retention rates? כן. הוא מבצע את כל הדברים האלה בצורה לבד. נמשיך. בשלב הבא, conducting the actual analysis, אז אני אומר לו, בשלב הבא, עכשיו אני רוצה כאילו, אז יצרת לעצמך שאלות מחקר, בנינו בעצם את כל השלבים, אני ואתה ביחד, בוא נעשה את האנליזה, כן? אז קח בחשבון, זה מה שאני אומר פה, קח בחשבון את כל שאלות המחקר שאני נתתי לך, תענה עליהם.
תענה עליהם ובוא תיתן לי תשובות. כן, אז זה מה שהוא עושה פה. הוא פשוט מתחיל לתת לכם תשובות. עוד פעם, תחשבו שכל מה שקורה כאן כרגע זה תהליך אוטומטי לגמרי. אני לא התערבתי. אם יד אנושית הייתה מתעוררת, אם מוח אנושי היה מתערב פה, בכל התהליך הזה, היה אפשר להפיק הרבה יותר. כן? הייתם יכולים להנחות, אולי יש לכם איזושהי הבנה עסקית שלא אין, או גם נדבר על זה, אולי יש לכם איזושהי הבנה עסקית, אולי אתם מזהים איזשהו משהו שהוא לא זיהה, הייתם יכולים להוסיף את זה לרשימת השאלות, אבל כרגע כמו שאתם רואים, אני פשוט משייט איתו על אוטומט. ושוב, הוא מתחיל לנתח את כל הדאטה, ולתת לי פה תשובות על הכל, כן? מה overall retention rate, retention by each department, הוא עושה לכם פה כל מיני קורלציות between satisfaction and living the company, כל מיני חישובים שונים הוא מראה לכם בצורה, כמו שאתם רואים, מאוד מאוד יפה פה. כן. בואו נמשיך, זה לא הכל. בשלב הבא אמרתי לו, אוקיי, בוא עכשיו אני רוצה תממש איזשהו מודל של Machine Learning. אני לא אמרתי לו איזה, כן? תממש איזשהו מודל של Machine Learning, שיעזור לי לזהות את הפיצ'רים שמשפיעים בצורה המשמעותית ביותר על ה-Employee Retention. בסדר? שימו לב, אתם רואים פה צילום מסך, לקח לו קצת זמן לעשות את כל הדבר הזה, הוא התחיל לבדוק כל מיני מודלים שונים, בסוף הוא אומר לי, בסוף, כמו שאתם רואים, אומר לכם פה, בחרתי לעבוד עם המודל הזה, וכן, יש לי accuracy מטורף, המספר שאתם רואים כאן, והוא נותן לכם פה משקולות. הוא אומר לכם מה כל אחד מהעמודות השונות, איך לדעתו הוא תורם על ההישארות של העובד בחברה. בסדר? אז מה אתם אומרים? עד פה? נראה שה-AI יכול להחליף את העבודה של הדאטה אנליסיס? את העבודה של הדאטה אנליסט? בואו ניקח את זה עוד שלב. אני חושב שבדרך כלל בשלב הזה שאני מראה לאנשים את כל הדבר הזה, אז הם אומרים, אז רגע, אז למה צריכים אותי בעצם אם הוא עושה את כל הדברים האלה לבד? בואו נדבר על זה. אוקיי, אז בשלב הבא אמרתי לו, יופי, עשינו ניתוח שלם, עשינו אנליזה ממש מרשימה, מאלף עד תף, עזרת לי להגיע להרבה מסקנות. מה הם המסקנות שלך? כן, what are your main conclusions? How can we increase the employee retention? ופה שימו לב ל-conclusion שהוא נותן לכם. בסדר? בואו נעבור עליהם אחד אחד. מה הוא אומר? הוא אומר satisfaction level. There is a significant negative correlation between satisfaction level and leaving the company. מה אתה אומר? כאילו, זה ברור מאליו. כן? ככל שיש לנו satisfaction יותר נמוך, זה יבוא לידי ביטוי בזה שאנחנו לא נרצה להישאר בחברה. זה לא איזשהו אינסייט שבאמת אני יכול לעשות איתו איזשהו משהו. בואו נמשיך. Work accidents. כן, אומר לכם, there is a negative correlation between work accidents and leaving the company. ותשימו לב שהוא אומר לכם את זה, הוא לא כותב את זה כאן, כן, אבל אם אני אלך כמה שקפים אחורה, הוא נתן לכם את המספר של ה-correlation, בסדר? שזה מינוס 0.15, שזה כלום. כן, זה לא איזושהי קורלציה משמעותית שאפשר ממנה להסיק על איזשהו משהו מסוים, ועדיין הוא רושם אותה פה. בסדר? עוד פעם, promotions, גם אותו דבר. כן, הוא אומר לכם, there is a negative correlation between receiving a promotion and leaving the company, ועוד פעם, הוא מסתמך כאן על קורלציה מאוד מאוד נמוכה. וכן הלאה. departmental differences, אוקיי, וגם נקודה שאני רגע רוצה להעיר אותה. הוא אומר לכם, there are differences in retention rates between departments. בסדר? אם אני עכשיו באמת עושה איזשהו, יש לי 3 מחלקות, בסדר? ובמחלקה מסוימת יש retention יותר גבוה ממחלקות אחרות. מה זה אומר לי? רק הידיעה הזאת, שבמחלקה אחת יש יותר retention ממחלקות אחרות. מה זה אומר לי? כלום. אני צריך לדעת כמה עובדים יש בכל חברה. אם באותה מחלקה היו 2 עובדים למשל, בסדר? זה לא, הריטנשן הוא לא מתייחס לדברים האלה פה, בסדר? הריטנשן של המחלקה הזאת לא יכול להיקבע רק על סמך הסטייטמנט הזה, צריך לעשות איזושהי חשיבה טיפה יותר מעמיקה. כן? מה
מה זה בעצם, מה בעצם הדברים האלה שאתם רואים פה באים להגיד לכם? אני אחזור על זה עוד מעט בהמשך. שוב, ChatGPT, לדעתי האישית, כן? אני גם התחלתי את הסשן הזה מזה שאני אמרתי שאנחנו נגיד כאן את דעתנו. ChatGPT מצוין לעשות לכם את ה-heavy lifting, ולעשות לכם את כל העבודה השחורה של הניתוח הראשוני, של כל החישובים שאתם צריכים לעשות, של ה-EDA הראשוני שאתם רוצים להעביר את הדאטה-סט, הוא מצוין בדברים האלה. הוא עושה את זה בצורה מאוד יפה. עכשיו, מכאן ועד לקחת אותו ככלי שעכשיו פשוט יוכל לעזור לנו להגיע למסקנות, יוכל, אני אנסה את עצמי אחרת, יוכל לעזור לאנשי ביזנס, כן? להגיע למסקנות ללא אנליסט, הדרך מאוד ארוכה. אם איש ביזנס היה הולך לפי השלבים האלה, והוא היה מגיע למה שהוא רואה פה, כן? קרוב לוודאי שהוא היה יכול להגיע למסקנות מוטעות. כן? על סמך הדברים שמופיעים כאן, ללא הבנה סטטיסטית יותר עמוקה, ללא הבנה של הדאטה בצורה הבנה יותר מורכבת של הדאטה, קרוב לוודאי שהוא היה מגיע כאן לטעויות, לשגיאות, לחוסר דיוקים. בסדר? עכשיו רגע, זה לא נגמר פה. אז אני יכול, זה שלב ראשון. עכשיו, אני בנקודה הזאת שהגעתי לכאן, אחרי שעשיתי את כל הניתוח הארוך הזה, אז אמרתי, אז איך אפשר, אז לפי מה באמת אמפלואי מוגדר כאמפלואי שעוזב את החברה או נשאר? אני עדיין נשארתי עם השאלה הזאת. אני לא קיבלתי עליה עדיין מענה. ומה שעשיתי, הלכתי לקאגל. אז בקאגל יש מלא מחברות על הדאטה-סט הספציפי הזה, שמתי לכם פה קישור. שוב, למי שיצטרף, אני עוד אשלח לכם את המחברת הזאת בצ'אט, תוכלו לגשת אליה. אז ניגשתי לקאגל כדי קצת לראות מה אנשים אחרים עשו על הדאטה-סט הזה, והגעתי למחברת של איזשהו בחור, והוא עשה כאן איזושהי אנליזה מאוד מעניינת. הוא אמר, במקום להתעסק בשאלה של למה העובדים עוזבים את החברה, בואו נמסגר את השאלה שלנו בצורה אחרת. למה עובדים טובים עוזבים את החברה? כן? בואו ניקח את זה בכלל, כאילו בואו ננסה רגע טיפה לחשוב מחוץ לקופסה, ובמקום לנסות לנתח את הדאטה as is, בואו ננסה אולי להתמקד במי שמעניין אותנו. אם יש לנו employees שאנחנו מגדירים אותם לא כ-employees שיש להם value גבוה מבחינתנו, לא אכפת לנו אם הם עוזבים אותנו או לא. בואו ננסה להתמקד באנשים הטובים. למה הם עוזבים אותנו? כן? ואז מה שהוא עשה, הוא פשוט, הוא קטלג אותם. אז הוא אמר, אני מבחינתי מגדיר עובד טוב, כעובד שיש לו above the average evaluations, או had been part of the company for the least 4 years, או were juggling more than 5 projects concurrently, זאת אומרת, הוא נתן עבודה. אז בוא ניקח את העובדים האלה, ובוא ננסה להבין עליהם ספציפית, מי עזב, מי לא עזב ולמה, כן? וברגע שהוא עשה את הניתוח הזה, פה אתם רואים איזשהו צילום מסך מתוך המחברת שלו, אתם מוזמנים להיכנס ולראות כאילו יותר לעומק מה שהוא עשה, אתם יכולים להתחיל לראות כל מיני קשרים, כן? כל מיני מתאמים שמקודם היו פחות חזקים או כמעט לא הופיעו. יש לכם פה איזושהי טבלת מתאם כזאת, בין left לבין הפיצ'רים השונים של הדאטה. אז ב-overall employees אתם רואים שכאילו הקשר הוא מאוד מאוד חלש, וברגע שאנחנו עשינו סוויץ', פילטרנו את הדאטה סט והגדרנו את ה-valuable employees, אנחנו פתאום מקבלים תוצאות אחרות. שזה שוב רק בא לחדד ולחזק את מה שאמרתי מקודם, שזה לא רק עניין של לתת ל-ChatGPT לעשות את העבודה, וזה גם לא רק עניין של חשיבה אנליטית שאתם צריכים להפעיל, ואיזשהו שיפוט נוסף שאתם צריכים להפעיל מעבר למה ש-ChatGPT עושה לכם. ההבנה העסקית שלכם והיכולת שלכם כבני אדם לחשוב מחוץ לקופסה, עוזר לכם גם בסופו של דבר להגיע למסקנות שלא תמיד AI יודע להגיע. בכל אופן לא, נכון להיום בכל אופן לא. אז אם אני מסכם את החלק הזה של הסשן, ועוד רגע אני רואה שיש פה בצ'אט כמה שאלות ואני אענה עליהן, אז ככה אני מגדיר את זה. אתם יכולים להסתכל על המצב הנוכחי של ה-AI כאיזושהי מכונית אוטונומית, כן? יש לכם את היכולת להשתמש בה כדי ללכת ממקום למקום,
אבל עדיין, אם אתם לא תעזרו לה, ואם אתם לא תפעילו את שיקול הדעת שלכם במהלך הנסיעה, יש מצב שאתם תיכנסו באיזה עץ. אז AI יכול לעזור לכם, כן? הוא יכול לקחת, כמו שאמרתי מקודם, את כל ה-heavy lifting מכם, יכול לעזור לכם לבצע המון שלבים שפעם לקחו הרבה זמן בצורה הרבה יותר מהירה, אבל עדיין האחריות נמצאת בצד שלנו. אנחנו צריכים לדעת איך להשתמש בזה בצורה נכונה, כדי להגיע לתוצאות האופטימליות שלנו. זהו. זה לסשן שלי. בואו נסתכל רגע על השאלות. אלון שואל, בדרך כלל מודל סטנדרטי לא מכיל את כל הנתונים בטבלה אחת פשוטה, איך זה בא לידי ביטוי בדוגמה שאתה נותן? אתה יכול לתת לו כמה וכמה טבלאות ולהגיד לו, תעשה ביניהם join. ואם הוא לא יודע איך לעשות את הג'וין, אז תגיד לו, המפתח שמשלב את הטבלה הזאת עם הטבלה הזאת, זה העמודה הזאת והזאת. מקווה שעניתי. אנחנו בסוף הסשן נעשה Q&A, ומי שירצה עוד לדבר איתנו, אז בכיף. זיבה שואלת, כל זה למעשה אחרי הניקוי של הנתונים, כלומר, הקובץ שניתן של GPU הוא כבר דאטה-סט נקי? כן. כן, ואם הוא לא היה נקי, היית צריכה לנקות אותו. כן, וגם פה היית יכולה להיעזר בו. דור שואל, בהרבה מקרים מצאתי שכאשר מבקשים לוודא נתונים או תשובות לשאלות, הבוט חוזר בו. האם יש דרך לקבל אינדיקציות יותר ברורות על כל הסשן? זאת אומרת, לבקש את מידת הדיוק שלו? שאלה טובה, אפשר לנסות. לא ניסיתי אף פעם. להגיד לו, אתה בטוח? אבל אפשר לנסות ולראות איך הוא מגיב לזה. טל שואל, עד כמה הבטחת המידע שלו בעייתית? כלומר, האם זה משהו שאפשר לעלות עליו קבצים יותר רגישים של החברה? אם אתה תעשה דבר כזה, אני מניח שאתה תצטרך גם לנסח קורות חיים חדשים. אז לא, זה לא משהו שאתה יכול לעשות. אתה לא תוכל לעלות דאטה רגיש של החברה. אני יודע שאני לא מתמצא בזה מספיק, אולי מיכאל עוד שנייה ידע לתת על הדבר הזה. הנה, אני פותח לך את יכול לדבר אם אתה רוצה. ידעת איזו תשובה יותר מדויקת, אבל בגדול, מה שאפשר לעשות זה אולי לשלוח לו קבצי דמי, שעוד פעם פשוט יוכלו לעזור לכם לעשות את ה-heavy lifting הבסיסי, אבל אני לא יודע עד כמה אפשר באמת לטעון לדבר כזה דאטה רגיש. נכון, מיכאל? נכון, אני אסייג, ואני אגיד שיש פתרונות ארגוניים, בעיקר בחברת אז'ור, זאת אומרת, אז'ור ומייקרוסופט הם הרי שותף אסטרטגי של OpenAI, וגם משקיעים, ממי שראה את כל דרמת פיטורי סתם, אז מייקרוסופט היו מאוד מעורבים, בגלל שהסוויטת מוצרים משרתת את הקלאוד של מייקרוסופט, ככה הם מחזקים את הקלאוד שלהם, ואחד הדברים שהם מציעים זה באמת secured OpenAI Cloud, ששם בעצם אתה עוד מה שאתה רוצה. זה לא משהו שכל ארגון מציע, זה לא כזה פשוט, אבל זה הולך לשם וזה מתקדם. אז התשובה קצרה לנושא הזה, וכמו שאמרת, תעשו נורמליזציה ותעבירו, זה גם אפשרי, רק תיזהר. כן. טל שואל מה היכולת שלו בכל מה שקשור לחיבור לדאטאבייסים שונים ול-SQL, אז ChatGPT ככל הידוע לי לא יכול להתחבר באופן אוטומטי לדאטאבייסים. אני יודע שהפלאג הזה, הנוטבל הזה שאני הזכרתי אותו בתחילת השיעור, כן יודע להתחבר לדאטאבייסים. כן יודע לעבוד עם הביג קווירי של גוגל ועם רדשיפט לדעתי, אבל אני מניח שאם אתם תרצו לממש דבר כזה בארגון שלכם, תצטרכו הרשאות. אני יכול רק להגיד פה, סביב OpenAI התפתחה אקוסיסטם מאוד גדול של כלים תומכי OpenAI, אולי שמעתם עליהם, LangChain, למה אינדקס, שמעתם על LangChain? מישהו שמע? שמעתם את המושג הזה? אז LangChain זה בעצם ספריית פייתון שהיא מאוד מוכוונת, לפרמט את השימוש ב-OpenAI, והם עברו לקונספט של אייג'נטים, ששם אפשר לספק לאייג'נט גם מודל שפה וגם טול. טול לדוגמה, זה יכולת לחפש בגוגל, זה טול שאפשר להשתמש בו. או טול, זה יכולת להתחבר ל-SQL Services, זה לא פשוט, זאת אומרת, זה לא click and play, אבל בוא נגיד ברמת הפיתוח זה אפשר. זאת אומרת, אבל זה לא OpenAI נותנת את זה. אלא פריימורק שמתלבש על OpenAI, שמפרמן את השימוש בו, ומאפשר גם לבצע פעולות משתנות, זה יכול אפילו להתחבר לבורסה, דרך API. תודה.
ושאלה האחרונה של עודד, האם ניסית לייצר GPT ייעודי לאנליזה? אני לא בטוח למה הכוונה. אז טוב, אז עוד פעם, אז אנחנו נתיר את השאלה הזאת לסוף הסשן, אם תרצה לדבר איתנו על זה. וגם השאלה איך קוראים לפריימוורק, אני לא בטוח לאיזה שאני אמרתי? כן. רגע, נשלח לך. טוב. אז בואו נעביר, אני מעביר את השרביט אליך, מיכאל. כן, כן. תודה רבה רם, זה היה מעניין מאוד, מטורף, כאילו, איזה אנליזות אפשר לעשות. אני רק אקדים ואומר, שזה כאילו, הסשן הזה הוא כזה חלק מכזה דיון שני ושל רם. רצינו, באופן כלל גם דיון, האם דאטה אנליסטים יכולים להשתמש ב-GPT, הדעה שלי, אני מקווה שתתבהר. וגם כאילו האם זה מעניין את ציבור האנליסטים בארץ וזה רלוונטי, אז ככה זה קונטקסט על מה שעשינו, וככה שגם אנחנו במידה וזה יעניין, לא יודע, נפרסם אולי בהמשך, אבל במידה וזה יעניין אנחנו נראה אפשר לעשות משהו תוכן קצת יותר מורחב ולא רק חצי שעה שזה, אז ניקח את זה בהמשך פשוט, אבל רק את הקונטקסט, כי אתם לא תקבלו פה גם הכל, אז חשוב לי לצאת שתדעו את זה. אנחנו נסתכל טיפה עכשיו על development side של OpenAI, זאת אומרת היום המון פיתוח קורה סביב OpenAI. אני בניתי דוגמת תיאורי מאוד בסיסית שתראה שימוש ב-use case, אז כן, אתם מוזמנים לשאול שאלות, זה גם המטרה בצ'אט, אני אשתדל לשים לב לענות, ואם לא אז פשוט רם אולי תגיד לי אם זה קריטי. טוב, יאללה, בואו נתחיל. אז קודם כל, זוהי פלטפורמת OpenAI. למי שלא מכיר, אז ברוכים הבאים. זה לא ChatGPT שאתם מכירים, זו פלטפורמה לדבלופרס. אז זה דבר. כמה דברים מרכזיים שיש פה, שאולי שווה לעבור עליהם. יש פה אזור שנקרא Playground, אוקיי? אז ה-Playground מאפשר לנו להשתמש בכל מיני יכולות של OpenAI, שלכאורה נרצה לפרמל, אבל טיפה יותר בצורה פיתוחית, פחות עכשיו, רואים אין פחות פרסום עכשיו שמייפה את הצ'אט וכו'. עכשיו, אנחנו נלבש אסיסטנט, שזה פיתוח שיצא בהכרזה האחרונה שלהם בנובמבר, ואנחנו ניכנס לעולם הצ'אט, שזה העולם שאנחנו מכירים, הוא קצת יותר נוח להתחלה. לדוגמה פה, על סיסטם, אם אתם מכירים או לא מכירים, אני טיפה אסביר טרמינולוגיה, ההקלטה, מי ששופר, אז תזכרו ותראו בהקלטה, יש בעצם 3 פרסונות שמדברות בתוך מודל השפה, פרסונת הסיסטם, פרסונת היוזר ופרסונת האסיסטנט. אז הסיסטם זה בעצם סוג של הגדרה מי היא המערכת, אז בוא נגיד פה you are an expert, סלוגן, בסדר? כתבתי טוב סלוגן? בסדר, בסדר. והיוזר שזה אנחנו בעצם שאתם נכנסים לצ'אט, אז אתם שולחים בקשה של please write me a slogan for a chat GPT webinar, כי אנחנו התעצרנו בקופירייטינג. אז עושים סובי, ומה שאפשר לראות את הלאקינג, ג'וי, יפה מאוד, אהבתי, יפה מאוד. משהו שכן מעניין גם שאפשר להתייחס פה, שאפשר לשחק עם מודלים שונים, לדוגמה, המודל החדש שיצא בנובמבר של ChatGPT, הוא זול יותר משמעותית, זה לא דברים שאני לא בטוח שתזכרו, יש פה גם קונפיגורציות כמו טמפרטורה, אורך מקסימלי וכהנה, אולי נדבר על חלק, אבל לא על הכל. זה כזה אזור הפלייגראונד. האם אני שאלה אליי? יש פה את האזור שהאסיסטנט, אני לא אגע בו כרגע, יש את האזור של הפיינטונינג, שבו אפשר לאמן מודלים לצרכים שלנו, זה 99% מהמקרים מה שאתם לא תעשו. ואזור מאוד חשוב, שזה אזור API key,
שככה בעצם זה צריך להירשם כמובן, אבל אחרי שנרשמתם, זו הצורה שבה אתם מבצעים אותנטיקציה מול הפלטפורמה של OpenAI. אז אני הוצאתי נגיד וובינר קי, שאני רואה שאם אני רוצה אני יכול להוציא קי חדש, יהיה לי קי, ואותו בעצם, אני אראה לכם תכף איך משתמשים בו. כל אחד יכול להיכנס לסביבה, אני חושב שאת צריכה להירשם, זאת אומרת תירשמי, את אפילו לא צריכה לשים כסף, את צריכה להירשם, אבל אם את רוצה שימושים טיפה יותר, כאילו טיפה יותר אינטנסיביים, את גם צריכה לשים איזה payment method או משהו בסגנון. סבבה? רוצים כסף, הם עושים הרבה כסף על הדבר. פה? יאללה, אז בואו לקרוא. בסדר. אז אנחנו לא נבין הכל, או שכן, כל אחד בהתאם לסיטואציה, ואנחנו לא נעבור על הכל, אבל נעבור על זה. אז קודם כל אנחנו עושים התקנה מאוד בסיסית של OpenAI. טעלתי פה דאטה שנקרא ספאם, הוא סופר טוי דאטה סט, כי המטרה פה היא לא לזה, להיות פה מורכבים ברמת הדאטה. יש פה שורות של טקסט, עבור כל שורה, יש לייבל, האם ה-SMS הוא ספאם או הם זה כאילו סבבה, ספאם זה לא סבבה. אז לדוגמה, free entry, too weekly, to win this, סבבה, אנחנו מבינים שזה ספאם, וזה זה. אוקיי, עכשיו נגיד ביקשו מכם הדאטה אנליסט, שגם יודע פייתון, ביקשו שתבצעו ספאם קלאסיפיקיישן, אוקיי? ספאם דטקשן. עכשיו, פעם הייתם צריכים לפתח מודלים מבוססים NLP וכו' ופה ושם, אז אני אראה לכם איך אני אפתר את זה עם ChatGPT, ונזרון, בואו ניקח את זה מכאן. יש שאלות? אחלה. אז קודם כל מה שאני עושה פה, ולא צריך להתעמק פה יותר מדי, אלא פשוט שלא תראו את הקי הוא סודי, אתם יכולים לחגוג לי על החשבון, כן? אז כדי שלא תחגגו לי על החשבון, אז מה שעשיתי, שמתי אותו בכל, ואז אני טוען אותו, ואז אני כאילו בעצם מגדיר את המשתנה שלו כקי שקראתי מהקורץ. זה לא כדי שלא תראו את הקי, זה גם best practice, מומלץ שהקי הוא לא נמצא בתוך הקוד. אוקיי. לקחתי את הדאטה שראינו, לקחתי לו 10 שורות, גם כדי שלא יעלה לי יותר מדי עכשיו, לפרוק את כל הדאטה. ובעצם זה לב העשייה. LLM completion. אז מה בעצם קורה? פה אנחנו פונים למודול הצ'אט, אנחנו מבקשים לנו השלמה, ואנחנו רואים בעצם create תור השלמה, ותקעתי לו כמה פרמטרים. אז פרמטר מספר 1, זה מודל, איזה מודל אנחנו רוצים שבעצם יהיה, איך אפשר לדעת גם איזה מודלים זמינים עבורכם, אז יש תחת ה-get started בתוך ה-documentation, יש מודל update, ויש חלק שלם רק על המודל, אז לדוגמה, אתה יכול לראות את ChatGPT 4, יצא נגיד אחורה, אוקיי, אז נגיד זה החדש שיצא אחרי ההכרזה שלהם בנובמבר, שיש לו 128,000 טוקנים, זה מטורף, הוא גם יותר זול משמעותית, הוא יודע לעשות כל מיני דברים מתוחכמים, אבל אתם יכולים פה לבחור באיזה מודל להשתמש, חשוב לציין שגם כל אחד עולה יותר ופחות, זאת אומרת, רשום פה גם על הפרייסינג, אני לא אגע בזה עכשיו, לאותו ענייני זמן, אבל בגדול תוכלי לראות את הפרייסינג מאוד בקלות, כן, אני לא אשתף עכשיו, אני אשתף אחר כך, כי זה נמצא בתיקייה עם הכיס שלי, ואני רוצה לסדר את זה שלא יהיה לי בלגן. אוקיי, אז ככה מכור מודלים, אוקיי, הארגומנט הבא, מאוד מסכים את מה שעשינו בפלייגראונד, מה שנקרא, הוא סיסטם יוזר, והאסיסטנט עונה, בסדר? אז אנחנו גם פה הגדרנו פה סיסטם מסאג' והגדרנו יוזר מסאג', אוקיי? ואותו דבר כמו שעשינו בפלייגראונד, כן? בקוד. אז הגדרנו את הסיסטם מסאג' פה הגדרנו you are a helpful assistant, פה אני מגדיר you are expert data analyst who is specialized in email spam detection, זה קצת עוזר, הדברים האלה, ההגדרות של הפרסונה, זה משהו שקצת עוזר, אז הוא מלאק לעשות. ו-General Pro. General Pro, based on the guidelines that we will be provided, decide if the SMS below is spam or not based on these guidelines. אז תשימו לב, הרבה ממה שאני עושה פה, זה להכריח את האוטפוט להיות כמו שאני רואה.
לא צריך לדבר עליו. אז אני אומר לי, only two options. Spam if you think it is spam, have if you don't think so. Use only one word in your answer. אני חושב על זה שוב, וכשאני מסיים לחזור על זה, אני גם אומר לו, once done, verify your answer contains only spam or have. חשוב מאוד. אוקיי. עכשיו, מה שאנחנו עושים, זו פונקציה מוגדרת שהיא יודעת בעצם לקבל את הדבר, לא סיימתי לעבור על כל הדברים האלה, כי זה חשובה, מקס טוקן, אז מומלץ להגביר את כמות הטוקנים, מ-ChatGPT גם יכול להוציא לכם 1,000 טוקנים, וכל טוקן שהוא מוציא עולה כסף, אז מומלץ להגביל, אנחנו גם נראה, אני משתמש פה אפילו בכלי הזה, פיד, כל מי שזוכר את השיעורים שלי בפייתון, אז זוכר את הסיג, זה מאוד חשוב בעולם הטיפול בגלל מסוגלים, to be produced, נכון? זה חשוב. וטמפרטורה. טמפרטורה בגדול אומרת מידת היצירתיות של המודל. האם אני רוצה פה יצירתיות? לא. אני רוצה ניתוח קוהרנטי. ובגלל זה אני גם מוריד את הטמפרטורה שלי לאפס, ואני לא רוצה פשוט יצירתיות. אוקיי? אז זה נקודה חשובה. אוקיי. סיימנו להגדיר את הפונקציה, יש לו 3 ארגומנטים, prompt text, system prompt ומקס tokens, אוקיי? אפשר לראות את זה. ואנחנו רצים על הדאטה עכשיו, אז אנחנו אומרים עבור כל שורה בדאטה, בסדר? ניקח את הפרומפט של השורה, יש לי פרומפט פר שורה, אוקיי? אז פרומפט פר שורה אומר כך את הג'נרל פרומפט, שזה זה, ואז יש לי פה SMS נקודותיים, שאומר בעצם, תכניס את הטקסט הזה שהוא SMS, תעשה לסוג של חיבור סטרינגים. בסדר, לא משהו מורכב מדי, אני אפילו יראה לכם איך זה נראה. אני רוצה להרוס את ההפתעה, רגע. Based on the guidelines that will be provided, decided a lot of לקחתי פרומפט אחר, סליחה, זה כבר פרומפט של דוגמה הבאה. סליחה, יש לי פה עוד איזה דוגמה, הוא לקח את הפרומפט משם כי הרצתי את זה האחרון. אז אני אראה את הדוגמה של הפרומפט, אבל זה לא לוקח הרבה זמן, רק כי לפעמים יוצא ש-OpenAI, ביד שהם עדיין API, אז לפעמים פעם מזניפים, ואני לא בטוח שאני רוצה שזה יקרה עכשיו. אז, וזה לא קורה כמעט אף פעם, אבל בשביל הנוחות שלנו תוצאות. אז תראו בעצם מה קרה, רץ עבור כל הדאטה, אתם בניים אני צריך בכל זאת, שלא ייקח יותר מדי זמן, תהיה לטוב. יפה. אוקיי, אז אגב נוכל להדפיס את הרוב פרומפט עכשיו, אחד האחרון בוא נגיד. אז ואז SMS נקודותיים, add your mobile 11 months or more, you are entitled to update. בואו, ספן, כן? סבבה? זה נכנס לתוך המודל, זה בעצם הרוב פרומפט שנכנס לתוך המודל. זאת אומרת, מה נכנס? נכנס פר שורה, OpenAI מודל. אומר, זה ה-guidelines, זה מה שהבאתי לך, אין לי החלטה. אגב, תשימו לב שגם בפונקציה הגדרתי מקס טוקן שווה 1. אתם זוכרים למה? כי אני רוצה רק תשובה במילה אחת. תכף נסביר לכם גם למה זה חשוב. שאלת השאלה, מה אכפת במילה אחת? אגב, למישהו יש רעיון? למה? ואולי תרשמו לי בצ'אט. למישהו יש רעיון למה אני רוצה רק ספם מוהם? בין, אני לא יודע מה זה אומר, אבל לא, זה לא בדיוק בין. זה מי שעשה את הקורס על איבלואציה של מודלים, אז זה יכול לא פילטר. אני תראה זה איבלואציה של מודלים, אז אני אנסה. סבבה, אם מישהו תוך כדי יש לו את ההזרקה, זה מוזמן. אבל בגדול, אני בניתי, אתם לא בניתם, כן, פיזית, אבל בנינו מודל שעושה ספם קלאסיפיקיישן. בעתיד, אם תרצו לבדוק את הביצועים שלכם, ואתם רוצים שזה יהיה בדיוק באותו פורמט. אתם מסכימים איתי? אתם לא רוצים שזה יהיה... This is spam, this is hey. מה אני עושה עם זה עכשיו? פלסטר את זה צריך לעבוד. אז זה מה שזה למה. אז בעצם ככה נראה הדאטה המוכן, מה לעשות לו יפה. אז לראות לדוגמה, free entry, בלה בלה בלה. אז אפשר לראות על כל אחד מהתשובות. קיבלתי ספם מוהם. אוקיי, אגב, תשימו לב, תשובות לא רעות, כן? קיבלנו כאילו סך הכל ביצועים יפים, אוקיי? חוץ מהשורה הזאת, אגב. אבל חוץ מהשורה הזאת, לדעתי הוא צודק בהכל.
לא רע לרבע שעה עבודה, כן? לא רבע שעה, אבל זהו, הכוונה לא רע לזה שלא פיתחנו מודל NLP עכשיו, מ-0, ואימנו אותו ועשינו עוד מציינים. אבל בואו אני אברך עוד דוגמה, נניח ואתם כן צריכים גם לקבל טקסטואל אינפורמיישן, ואתם רוצים להבין למה הוא קיבל את ההחלטה שהוא קיבל. עשיתי פה דוגמה חדשה, אז לוקח 10 שורות מהדאטה, based on the guidelines that will be provided, decided the FMS or not, and explain why, אוקיי? אפילו נתתי לו דוגמה לחזק בעצם איך נראה הסבר, ואמרתי לו שגם התשובה צריכה להיות בין 10 ל-15 מילים, סבבה? זה ההסבר שנתתי לו. בוא נריץ את הפונקציה מחדש, ומה שאנחנו נראה זה שבעצם קיבלנו פה כבר ממש הסברים. This family is not a spam. It seems like a personal message with specific location. This spam is a service because it promotes a service and lacks personalization. אגב, משהו שברגע שנתתי ל-ChatGPT פתח טיפה יותר בעצם להוציא output יותר גדול, אז אפשר לראות אם בשורה השלישית בפעם הקודמת היה רשום spam, אז בשורה הזו this is not a spam, זאת אומרת אנחנו אומרים תשובה שהיא נוגדת, it's a service message related to a user specific request. ואם תשימו לב, במבט ראשון זה באמת נראה קצת ספאם מכל הדבר הזה, אבל לאו דווקא. זאת אומרת, יש וייב של automated reply, אבל מצד שני זה כנראה מענה אוטומטי לסרוויס שאנחנו ביקשנו, וזה גם מתחבר למה שאתה אמרת, שיש מגבלות ל-ChatGPT. אחת הדרכים הוא להתגבר עליהם, היא בעצם להגיד לו, זה נקרא chain of thought, אוקיי? חוט המחשבה. זאת אומרת, תפתור את הבעיה, and explain your chain of thought, or think step by step, and in the end, reply with the answer. בדרך כלל מוכח שהשיטה הזאת, מעלה את הביצועים בצורה דרמטית. נקודה מעניינת. אז כאילו לפעמים, אנחנו חושבים שהמודלים האלה עובדים בדיוק כמו הראש שלנו, אבל לא. בעצם הבלב הזה של הטקסט, לפעמים הוא עוזר להם לבצע את השיטה. אגב, כמו שלפעמים אתם בעבודה, אתם צריכות להתייעץ עם מישהו, מאוד עוזר לדבר, נכון? זאת אומרת, יש גם משהו במוח שלנו, שהשיחה פתאום מבהירה את יותר את הדברים. זה פחות או יותר הדוגמאות. יש לכם שאלות לגבי מה שראיתם? לא משהו מיוחד. אז כן, זוהי הדוגמה, אני אשתף איתכם את הקוד בקרוב. בואו נראה שלנו אפילו עוד טיפה זמן. אגב, אני אראה לכם שיש פה גם אופציה, אני אראה לכם טיפה על המודלס, אם יש לי קצת זמן. OpenAI לא מציע רק השלמות טקסט, בסדר? אתם יכולים לדוגמה, גם בדרך API, יכולים להשתמש גם במודלים החדשים של דלי, בסדר? דלי, Image Generation, זה קצת סינטקס שונה, בסדר? בואו נראה שאלה. מה עם עבודה על מודלים של Computer Vision? האם יש חבילות שעושות את זה? אז לפי מיטב הבנתי, ChatGPT 4 החדש, GPT-4 Vision Preview. GPT-4 Pro with Vision, and they can understand images in addition to all other GPT-4 Pro capabilities, return a maximum of 496 output tokens. This is the preview model, but זה לא production עדיין, אם זאת, כן, אתם רואים גם זה ילך. זאת אומרת, אם תרצה, זה כאילו שירה נכונה כאן. אם תרצו, בעתיד הקרוב, ובואו, אם זה בפריוויו, זה כבר תכף כאילו כבר סטייבל. אם תרצו להשתמש גם ביכולות של קומפיוטר, וזה משהו שגם עכשיו אפשרי לכם יחסית בפשטות. אני חושב שהדבר המיוחד המעניין פה, ב-GPT בניגוד לקומפיוטר ויז'ן, זה שאפשר לשלם גם מידע טקסטואלי, וגם קומפיוטר ויז'ן, ולקבל משהו מיוחד. זה לא מיוחד קומפיוטר ויז'ן, תראה לי פרצופי.
the computer vision based on the image, אוקיי, נגיד יש תמונה של 3 אנשים, based on the image, please analyze whether or not you think that they are familiar with each other. מה שאני רוצה להסביר פה רגע נקודה, שהמרחב האפשרויות הוא מאוד מאוד גדול, כמובן שיש שם מודל מגבלות, וכשמגיעים לפיתוח אמיתי, אז זה קצת יותר קשה, והדוגמאות טוי, ויש הרבה דברים שצריך לטפל בהן. אבל מרחב האפשרויות הוא מאוד מאוד מוגבל, כמו שאתם בתמונה, אתה יכול להגיד, תנתח לי את התמונה, במידת הצורך תייצר תמונה חדשה, זאת אומרת פה הרבה דברים שאתה יכולה לעשות איתם. מה שעוד כמה דברים אגב שאולי שווה לציין, זה את אחת החבילות כנראה הכי גדולות שצומחות בתקופה האחרונה, וזה חבילת הלאנצ'יין. לאנצ'יין היא חבילת סטנדרטיזציה ל-OpenAI, שעוזרת שנוודא שהאוטפוטים הם בפורמט שאנחנו רוצים, כמו שאמרנו, אפשר לספק להם טולים, אם זה גישה לגוגל, אם זה גישה לדאטאבייסס, רק לפני כמה שבועות עשיתי פרויקט עבודה שדיברנו את ChatGPT-4 עם גוגל, והוא עושה איזה חיפוש ומחזיר תשובה, אז אלה בהחלט יכולות שקיימות, אז בוא נגיד, מי שרוצה, אחרי שמתמקצעים ב-OpenAI, הוא כנראה בכלל לקחת את היכולות לשם הבא, זה המקום, אבל בוא נגיד, יש המון חומרים, אגב, גם פה צריך להגיד את האמת, גם פה יש ים דוגמאות על איך אפשר ראפ באטל, אז דוגמה, כל מיני דוגמאות קוד, איך לייצר, איך לעשות, וכאלה. אז האם אתם חושבים שגוגל תנו מענה להתפתחות של GPT ו-OpenAI עם פלטפורמות משל עצמם? כן. בגדול כן. אני חושב יש את בארד, נראה לי קוראים למודל שלהם, שצריך לזייף. אין ספק ש-OpenAI, בוא נגיד, עשו פה שנה לפני כולם, מה שנקרא, וזה נחשף בנובמבר שנה שעברה. מאז גם החברות הגדולות, בוא נגיד גוגל עוד מלא, אמזון בכלל שעשו את הרכבת, כאילו הם נרדמו בזמן שזה קרה, זה נמי להגיד. אני טוב יותר נקודת, לא יודע אם נרדמו בזמן שזה קרה, אלא OpenAI הוכיחו את עצמם כחזקים מאוד. אגב, גם אמזון עושה מהלכים מאוד מעניינים, אני יודע שיש שיתוף פעולה עם AI21, אני חושב שיש להם גם כל החברות הגדולות עושות מובים בכיוון, אני חושב שיותר מעניין מאיזה חברה עושה מובים בכיוון, זה מה קורה עם קהילת האופן סורס, כי שם באמת יכול להיות המהפכה. כי כמה שזה נחמד לדבר מול API של חברה מסחרית, וזו האופציה היחידה שלנו לפרודקשן, ככה זה לא מפתיע. אז אני חושב שמה שיקרה עם הקוד הפתוח, זה מה ששפיע מאוד, ויש התפתחויות, זאת אומרת, הקוד הפתוח התחיל באיחור משמעותי, אבל הפערים מצטמצמים, וכבר יש מודלים שמתחרים ב3.5 בוודאות, וגם ב4 באספקטים מסוימים, ואני מעריך שלא רחוק הזמן עד שגם ישיגו, ול-use cases ספציפיים יהיו לגמרי בסדר גמור להשתמש בהם. כנראה ש-OpenAI יובילו את השוק עוד כמה זמן. נראה לי שבגדול זהו, שקיבלתם טעימה טובה. כן, אני רק אגיד לסיום שכל הרעיון הזה של אנליסטים שמתעסקים במודלים של Machine Learning, שעושים דברים שהם יותר משאילתות SQL בסיסיות, זה משהו שאני תמיד האמנתי בו. תמיד אמרתי את זה, שהגבול בין עולם הדאטה סיינס לבין עולם האנליזה הולך ומתשתש. עצם זה שהיום יש לכם יכולת כל כך נגישה לעשות את הדברים האלה, לבצע את כל הפעולות האלה, משהו שפעם היה לכם מאוד מאוד קשה לבצע, או בכלל להריץ קוד של פייתון, יש לכם היום מודלים שעוזרים לכם ועושים לכם את כל העבודה השחורה. זה לפי דעתי כיוון שעם השנים יותר ויותר יתפוס תאוצה, ואתם תראו יותר אנליסטים שעושים גם Machine Learning. הגבול הזה בין שתי המקצועות האלה עם הזמן יתשתש.
טוב, חברים, מי שרוצה מוזמן, אז קודם כל תודה שהצטרפתם, היה לנו כיף לארח אתכם, קצת אסקפיזם מכל הטירוף והבלגן שקורה עכשיו אצלנו. אתם מוזמנים בשמחה, מי שיש לכם שאלות, אני אפשר לכם, אתם יכולים לעשות לעצמכם אנמיוט ואפשר לדבר איתנו חופשי. תודה רבה, רם, מיכאל, היה פצצה, כרגיל. מה נשאר להגיד? חוץ מזה, מחכים להקלטה, לשחזר, לנסות בעצמנו. ואם בא לכם פרגן במחברת, אף אחד לא יגיד פה לא נראה לי. ישלח, למה לא? מה, תשלח, לא. כן, אנחנו נעביר את זה. אלון, את המצגת אני שלחתי. יש את זה שלחתי את זה בצ'אט. אני שוב אשלח אותה. אני שם אותה. מחברת שי לחג. כן. טוב, חברים, תודה רבה. היה כיף. אם לשמוע מתי יש משהו פיזי, אם נעשה איזה... אני אשמח. נצא מה... היה צריך להיות, היה תכנון למשהו ממש עכשיו. היה לנו איזשהו שיתוף פעולה נורא מעניין עם עוד איזושהי חברה, לאיזשהו מיטאפ פיזי, אבל כן, הנסיבות בחרו להיות טיפה יותר מאתגרות. נגיע לשם, נחזור לשם. תודה רבה, חג שמח. יאללה, חברים. תודה רבה. תודה רבה. חג שמח. ביי. ביי. ביי ביי.